עם הרב הירשמן. הרב הירשמן, בת יום. הבת של פארוי. הבת של פארוי הייתה יהודיה. היא הצילה את מוישה. הייתה יהודיה? היא התגיירה, היא לא הייתה יהודיה. היא הייתה בת של פארוי, איך היא יכולה להיות יהודיה? מה פירוש? התגיירה. אומרת הגמור, אני אגיד לך מה שהגמור אומרת. כן. כתוב בפסוק. ואילה בני בתיו בת פארוי. אומרת הגמור, אשר לא כך. המאי קורא ליהודיה על שום שכופרו באבוי דזורי. דכסיב. הבת של פארוי. הבת של פארוי, הנה, ותרד, פה זה קחומי. ותרד בת פארוי לרחוץ על היויו. ואומר רבי יוחנן, שירדה לרחוץ מגילולי בי סוביו. והוא אומר כאן, אומר רשי, ולכך נשתנה שמו בליקוחין הלולו. השתנה השם שלה, די, היא כבר לא קוראים לה את בת פארוי, קוראים לה באשתו היהודיה. מי זאת אשתו היהודיה? מכיוון שהתגיירה. בת פארוי התגיירה. אז אתה אומרת, בת פארוי בשורה התחתונה, כן. רואים גם דרך אגב שצריך לטבול בשביל גיירוס אולי מכאן. בטח. אולי מכאן ההוכחה? זו דייה לפני מנטוירה. לא, אבל עצם העניין של המחיצה. כן, אבל לפני מנטוירה, כן, אי אפשר. אי אפשר להביא ראיות, זה לפני מנטוירה. מה נעביר ראיות? על הבת של פארוי נהפכה ליהודיה. כן, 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 שומעים, יוצא ביום. יורדו. שואלת הגמור היום.